טוב, שלום לאלוף במילואים עמוס גלעד, לשעבר ראש חטיבת המחקר באמ"ן, ראש המכון למדיניות ואסטרטגיה באוניברסיטת רייכמן, אהלן. שלום. פרשנות שלך על מצבנו הבוקר. בעולם המודיעין והביטחון יש מציאות מורכבת שאפשר לפשט אותה. יש לך מידע, אתה מתכונן, ואז הצד השני עושה הערכת מצב ומושך את הזמן. זה דברים ידועים מעבר. האיראנים כנראה נחושים להגיב, אבל מול מה שנבנה מולם, זה ודאי מעורר אותם לחשוב איך וכיצד לעשות כך שהם לא ייפגעו יותר מדי. זה גם ישראל וגם ארצות הברית של אמריקה וגם בעלות הברית הנוספות באירופה. זאת הערכות מאוד מסיבית, מה ששוב ג'ו ביידן עושה, הנשיא, שיש כאלה בישראל שמרשים לעצמם לזלזל בו, ללעוג לו, אנחנו צריכים לקרוא עיר שלמה על שמו. תגיד, אתה שומע אתמול שביידן וקמלה האריס עשו דיון, וישבו ראשי מערכת המודיעין, ודיברו איתם על מה שאיראן מתכננת או לא מתכננת לעשות, ובסוף נאמר שלאמריקאים אין בגדול מושג מה, מתי, כמה, נשמע לי קצת חשוד, בדרך כלל יודעים לא רע, לפחות זה לא הודעה רשמית, צריך להבחין מי אומר מה, מתי. זה מין סוג של הדלפה, אתה לא יודע של מי. אני לא מאמין שלא יודעים. זה נשמע קצת דומה לזה שפיקוד העורף לא משנה הנחיות. כלומר, אנחנו משדרים לכם עסקים כרגיל, כן? מדיניות של... לא, אני מטריד אותי משהו אחר בהקשר הזה, במשפט הזה, כי אני, באוזן שלי, ציפיתי לשמוע אותם אומרים, האיראנים עומדים לתקוף, ואנחנו מזהירים את איראן, שאנחנו עומדים מעל ישראל, וכולי וכולי. הם עושים משהו אחר. למה הם לא עושים את זה? כי הם מזהירים אותם בצורה אחרת. איך? קודם כל הם מעבירים להם מסרים, זה ברור. מאוד בוטים. אבל מסרים, אין מכס על מילים, אומרים בערבית. הם מביאים פה הערכות כוחות מדהימה. אנשים לא מבינים, אומרים נוסעת מטוסים. כאילו יש נוסע כזה, נוסעת, ועליה כמה מטוסים. יש על כל נוסעת מטוסים שלוש טייסות קרב מלאות. אחר כך אתה שומע פתאום F-22 מגיע, זה מטוס שאפילו לא מוכרים אותו בעולם. אחר כך אתה שומע B-2 בכל מיני. אחר כך כל נוסעת מטוסים יש 20-30 ספינות. הם מביאים את זה להרתיע, כי אני שומע אתמול שהשר לביטחון לאומי של רוסיה הגיע לטהרן. זאת אומרת, תמונת מראה לשם... לא, יושב ראש המועצה לביטחון, הוא דח משר הגנה. שויגו, תמונת מראה למה שהאמריקאים מייצרים איתנו, הרוסים מייצרים עם האיראנים. לא הייתי קורא לזה אותו דבר, כי הוא שינע את עצמו. ולא את המשקדות. מקברי כזה, כן. שינה את עצמו, וזהו. ואחר כך יש אידיוט שכאילו יעבירו להם מערכות הגנה. פה רואים נוסעות מטוסים, כל העולם רואה, מדינות ערב רואות. סיפור במעשים, אתה אומר. בדיוק. שאלה לגבי, אנחנו אומרים איראן, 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 אנחנו כוללים בתוכה את חיזבאללה, ידוע לך אם זו עדיין הערכה, שזו תהיה תקיפה משולבת, האם אכן היא תימשך... היא תהיה במוקדת, כמו שראינו בפעם האחרונה, או שהיא תימשך ימים. אתמול ראיתי, או הבוקר ראיתי ציוץ של נסראללה, אינני יודעת אם הוא פייק או אמיתי, אבל מין ציוץ כזה שאומר משהו כמו, אולי הלילה, אולי עוד שבוע, ואולי... לא, זה תמיד הוא עושה כדי למתוח לנו את העצבים. נכון, יש לזה משמעות. קודם כל הם מצליחים למתוח לנו את העצבים. נכון שדובר צה"ל אמר שלא צריך להיערך, אבל כולם נערכים. נכון. כל אחד בדרכו שלו. יש כאן מתח עצום, יש שיבושים בתנועה האווירית. מבחינתם הם מאוד מרוצים מזה. עכשיו, האם הם יתאמו או לא יתאמו, זה כבר תלוי. זה כבר תלוי בנסיבות הקונקרטיות רגע לפני שהם יחליטו. אני אתן דוגמה. האיראנים זקוקים לחיזבאללה כדי שיגנו עליהם, אנחנו נתקוף מתקנים אמיתיים באיראן. אז הם יכולים להגיד להם, תעשו התקפה נניח בחיפה. אני אומר, זה לא סמך ידיעה. תעשו משהו לא מדוד ומוכל. אל תשרפו את כל הכוח שלכם. וזה גם סותר את מה שכאילו משתמע ממה שאמרת, הרי הם לא היו שולחים כוחות עם פריסה כל כך מסיבית, ואומרים בעצם, שימו לב, אנחנו נתייצב לצד ישראל, זה אומר הנשיא. מה שהם כן אומרים, הם גם מעבירים לנו מסרים, אל תנצלו את זה לכל מיני מתקפות מנע, אם אתם יודעים לעשות את זה לבד, בבקשה. עמוס, עכשיו אני כן מחזיר אותך לתפקידך. שמילאת בהצלחה רבה לפני כמה עשורים כראש חטיבת המחקר, הערכתך, בלי מידע גלוי, בלי מידע מודיעיני חשאי, איראן וחיזבאללה רוצות להגיב, אבל לא רוצות להיגרר למלחמה כוללת? כן. הן רוצות, צריך להבין, הענייה שעל פי מקורות, על פי האיראנים, ישראל הרגה אותו בבית הערכה רשמי בזמן השבעת הנשיא, זה עניין של הכבוד והרתעה. הם תופסים הרתעה, אגב, יש לזה הרבה לקחים לעתיד. לדוגמה, מה יקרה חס וחלילה אם יהיה להם נשק גרעיני? הם פשוט הרתעה אצלם, זה. לי איראן מותר לתקוף אותך ולך אסור להגיב. טוב, זה בערך התפיסה. שאלה קצת בשוליים, אבל בכל זאת אתה כבר פה, אז אני אשאל. נסראללה
כל השנים סיפרו לנו שהוא חובב גדול של נוסחאות, של סימטריה. משוואות. משוואות, כן. ומה שלפחות על פי דיווחים קרה במקרה הזה של התקיפה בדחיה, זה שעברו מסרים לחיזבאללה, לא תהיה תקיפה בדחיה, לא תהיה תקיפה בדחיה, והייתה תקיפה שם. ולכן הם נתפסו לא מוכנים. יש סיכוי שמייצרים לנו איזה דיסאינפורמציה כרגע? לא, זה המשוואה. אתם... גם לא, הם, אני לא בטוח, אני בטוח שהם לא תכננו להרוג ילדים דרוזים, זה הדבר האחרון שהם רצו. הם רצו לפגוע באיזשהו בסיס של צהל, אני מניח. אבל בסופו של דבר, ישראל החליטה להגיב, ישראל לא הבטיחה להם שהיא לא תתקוף בבירות, ישראל אמרה שהיא תמיד בונה את עוצמתה. אנחנו, הבעיה שלנו שוב, זה לא אולי המוקד היום, אבל המנהיגות שלנו היא מאוד כושלת. צריך לומר את זה, חטופות וחטופים יכלו לשמש גם להרגעה, וגם לבניין כוח, וגם לשיקום, וגם להתכוננות מול האיום האיראני, ואיראני על סף גרעין. צריך כל הזמן להסתכל על התמונה הכוללת, ואני מאוד שמח שפה דנים בזה כך. בוא נביט עכשיו רגע. לגבי נסראללה, ברגע שהוא כך הרג, השיקול היה בין לפגוע בתשתיות ובין לפגוע לא, באיש. לא, אני מתכוונת על המשוואה קדימה, לא אחורה. המשוואה קדימה היא שהם רוצים להחזיר. הם ינסו למסך אותנו עכשיו. ודאי. טוב, אני רוצה לשאול אותך, אמרת התמונה הגדולה, והזכרת גם את היחס לביידן, שיש מי שאולי, אתה יודע, על פי פרסומים ראש הממשלה, מתייחס אליו כברווז צולע, ואומר, אני לא מקדם עכשיו, ככה אני קוראת, שום תוכנית סעודית גדולה, אני ממתין בסבלנות לטראמפ, המושיע הגדול לכאורה כביכול. כי טראמפ בעיניי הוא איזה מין הפתעה שקופצת מקופסה, אתה לא יודע מה יצא לך משם. ולא בטוח שהוא ינשיא. וגם לא בטוח שהוא ינשיא, וגם אם הוא ינשיא, יכול להיות שישראל תבכה על הרגע הזה, אני לא יודעת. אבל לפחות על פי הדיווחים, כרגע הוא משהה את, את הדיונים בהקשר הסעודי הכולל. מה אתה חושב שמשמעות של הדבר הזה? אני חושב שראש הממשלה בלוב, הספר מצעד האיוולת היה ממשיך להיכתב, הוא היה מקבל פרק. מדוע? הוא מקבל, הוא ראש הממשלה, אני מדבר עליו לא פוליטית או משהו, זה עניינית. הוא מקבל חבילה. שחרר את החטופות והחטופים. יש לנו חובה לשחרר אותנו, זו חובה של המדינה. שתיים, נביא לרגיעה אזורית, נוכל להתכונן. ארה״ב ישראל יהיו בברית למעשה. ארה״ב מתייצבת את ידינו שוב ושוב בעוצמה אדירה שבלעדיה, אני לא רוצה אפילו פה לתאר מה היה קורה. והם מציעים לנו ציר אזורי עם מדינות ערב. הסעודיה זה מולדת הווהבי, זה האסלאם הכי קיצוני, מוכנה להיות ביחסים נורמליים איתנו, וגם... מציעים לנו חלופה לחמאס. החמאס לא יובס בעזה רק על ידי צה"ל. צה"ל פוגע בו קשות, אבל צריכים חלופה שלטונית וחלופה כלכלית. שאלה כל החבילה הזאת, הוא דוחה. הוא דוחה בין אם הוא אומר את זה, או בין אם אומרים בשמו, וקשה מאוד להבין את המדינות שלה אם מסתכלים על טובת מדינת ישראל. שאלה אחרונה, עמוס, מורה נבוכים שלך, מהניסיון שלך, אתמול CNN מפרסם תחקיר גדול, שצהל לא פגע בחמאס כמו שהוא טוען, ורוב הגדודים עדיין מתפקדים, ויש גדודים שבכלל לא טופלו, וכו' וכו' וכו'. האזרח שבין צרותיו, תלאותיו וכאבי הראש שיש לו ממילא בחום של אוגוסט, ששואל את עצמו, מי אומר אמת? ישראל, או אולי התקשורת האמריקאית? איך אנחנו צריכים להסתכל על זה? הודעת דובר צהל היא מצוינת. היא נכונה. אבל אני אסביר, ואתה גם הרי בקי מאוד. אתה, קודם כל, לו הניה היה נהרג, בין אם ישראל מודע בזה או לא, היו פה מתחי רקטות לישראל. הסיבה היחידה... אם הם יכלו. לא, הוא היו יכולים. אני מדבר בלי שהיינו משמידים את חמאס. בדיוק. זה התשובה אחת. זה דבר אחת. זה תשובה על היכולת, על כמה הם מסוכלים. לגבי היכולת, המכות שצהל הנחית עליהם קשות מאוד. אבל אם לא יהיה מעשה מדיני שיוצר חלופה, אז החמאס יישאר, כי אם אין חלופה. הרי אין שם כלום, זה ארץ גזרה. אני לא שאני מרחם עליהם, אלא פשוט זה אזור של מצוקה. אתה צריך לבנות בחלופה. אבל שאלתי אותך, איך אנחנו יודעים... מה נכון? שמה שהצבא מספר לנו הוא נכון. קודם כל, אל תאמין מי כמוך יודע, ואני מכיר אותך ככה בשנים. אבל אתה לא מאמין אף פעם. וכך צריך להיות. גם אני לא האמנתי, אפילו למה שהייתי עובר בעצמי, הייתי בודק. זו שיטה טובה. אדם, לא, אדם שהוא מבסוט מעצמו, זה מוביל לאסון. עכשיו, לגופו של עניין, התשובה היא פשוטה. אתה רק יכול לסמוך על המודיעין, והמודיעין צריך לשכנע בנתונים לפני שהוא נותן הערכה. ברור. עמוס גלעד, נודה לך על הדברים האלה. תודה שבאת אליי.